לילה טוב, כתבי הרב, אורות התשובה, פרק ט"ו. באמת הספר הזה הוא לא נורמלי. סליחה על הביטוי, אבל אין לי פשוט מילים. זהו. עד כאן, להתראות. טוב, בכל זאת נלמד. עוד חטא. אני מתרגש לדבר את זה פשוט, להגיד את זה פשוט. כשהאדם שב בתשובה, ואיננו מניח את תשובתו, אף על פי שיש בידו דברים המעכבים את התשובה, זוכרים את השיעור הקודם, שנדמה לו שאינו יכול לשוב עליהם, ומכל מקום הוא אוחז ברעיון התשובה, סוף סוף יבוא גם כן לשוב מאותם הדברים המעכבים את התשובה. כי תשובה, כמו שאמרתי בפעם הקודמת, זה משהו דינמי, זה לא משהו סטטי, זה כאילו זה כוח פועל כזה. אז אם בן אדם דבוק לתשובה, אז זה פשוט פועל עליו. במרכאות אפילו בעל כוחו, כאילו. כאילו לא צריך שאנחנו נדע איך זה יעבוד. פשוט זה יעבוד. קיצור, יש לבן אדם כל מיני דברים שהם מהסוג של הדברים שמעכבים את התשובה. כמו שמענינו בפעם הקודמת. הוא מרגיש שהוא לא יכול לחזור עליהם, כאילו יש לו איזה כוח, כתקרא לזה יצרה, לא יודע מה, משהו שהוא פשוט, הוא אומר אני לא יכול לדבר על זה, זהו. ואלה באמת דברים שמעכבים את התשובה, כאילו בתוך הרשימה האכזרית הזאת שמונה הרמב״ם שם, שבאמת מבחינה זה סוג של day game over כזה, כמו שאנחנו מרבים להשתמש במושג הזה. אבל רק דבר אחד, הוא בכל זאת ממשיך לבעל תשובה. הוא אומר, אני יודע, אני לא מתגבר על הדברים האלה, לא יודע איך אני אתגבר עליהם בכלל, ולא מתכוון אפילו להתגבר עליהם. אתה יודע, הוא במצב כזה שהוא לא, מה זה אומר, מה, לא יכול להתגבר? מה זה, אל תספר לי על יצר רע. אתה לא מתכוון לחזור בתשובה על זה. כי אין לך את רצון אפילו, כן? אז... אבל אתה יודע שזה לא בסדר. אפילו אתה לא מבין שזה לא בסדר. אתה פשוט דבק בתשובה. זהו, עזבו. אני פשוט... התשובה בסדר לי. זה אני יודע. נגיד את זה ככה. זה הכי, זה אני חושב הכי נקי עכשיו. הכי מבורר והכי מהפכני. אני דבק בתשובה. זהו. לא מעניין אותי כלום. אז יש כל מיני חשבונות, יש דברים, רגע אדוני, אבל יש פה איזה דברים שהם מעכבים תשובה ואתה לא חוזר עליהם ואתה לא מתכוון לחזור עליהם. מעניין את הסבתא, כי לתשובה יש כוח לתקן את הדבר הזה. קרא את זה שוב. כשהאדם שב בתשובה ואיננו מניח את תשובתו, לא מוותר עליה בשום מקרה, אף על פי שיש בידו דברים המעכבים את התשובה, שנדמה לו שאינו יכול לשוב עליהם, לא יכול. מה זה לא יכול? כמו לא רוצה. ומכל מקום הוא אוחז ברעיון התשובה, סוף סוף יבוא גם כן לשוב מאותם הדברים המעכבים את התשובה. הנה הבטחה של הרב קוק. כמו המדרש איכה רבתי בתחילתו, שהקדוש ברוך הוא אומר את האמירה האבסורדית הזאת, הלוואי יעזבו אותי ותורותיי שמרו. למה? שמתוך שעוסקים בה, מאור שבה מחזיר אותם למוטב. לא רוצה שתהיו צדיקים, אבל תלמדו תורה, אני רגוע. אני רוצה שתהיו צדיקים, אבל אני לא דורש מכם להיות צדיקים באיזשהו מקום. מה שאני כן דורש, תלמדו תורה. אז אני כבר יכול פשוט לשבת, הכל יהיה בסדר. התורה כבר תעשה את העבודה. אבל אם תעזבו את התורה, וואי וואי. זהו, זה הבעיה. קיצור, אז אותו הרעיון. במקרה הזה זה התשובה, זה לא התורה. אגב, בפסקה הזאת, תכף תראו שהוא גם משלב את התפילה. אז יהיה לנו, אני הזכרת עכשיו את התורה, יש פה תשובה ותכף יהיה גם תפילה. אז, ואז תהיה, תראו את העברית הנפלאה שלו, אורת תשובה, הרי אורה בסמיכות זה אורת, ואז, אבל לקח לי זמן לפענח את זה, אנחנו בדרך כלל לא רגילים לביטוי הזה, ואז תהיה אורת תשובה למפרע גדולה מאוד, זאת אומרת תהיה אורה של תשובה גדולה מאוד למפרע, כלומר שתעבוד ברטרוספקט, תעבוד ברוורס, ומתוך יציאתה מן המיצר, תזכרו את הביטוי הזה כי זה יהיה בפסוקים שהוא משבץ בסוף,
ומתוך יציאתה מן המיצר, מתוך העיכובים הגדולים, תפעול בכוח עז וחזק מאוד. כלומר, הוא אומר, כאילו, כשיבוא הזמן הזה, שבאמת הוא כן יעשה את התשובה על הדברים האלה, כי התשובה פשוט תיתן לו כוח, כי הוא בחר בה. הוא לא בחר הוא לא בחר בטוב להפסיק את המעשים הרעים האלה. הוא בחר בתשובה. ואז היא כביכול נוטלת לו את הבחירה. נוטלת ממנו את הבחירה. זה בעצם הרעיון שהוא קורא פה. אז כשהיא תעשה את זה, אז פתאום יהיה פה כזה פיצוץ אטומי של אנרגיות. ומתוך יציאתה מן המיצר, כאילו כי עכשיו פתאום זה השתחרר. והוא פתאום הצליח להתגבר על הדברים שלא אמורים להצליח להתגבר עליהם בכלל. מתוך העיכובים הגדולים, תפעול בכוח עז וחזק מאוד, כי אנחנו יודעים שבענייני תשובה זה הרי עובד ככה. ככל שהעיכוב יותר גדול, כשיש התגברות עליו, אז זאת הוצאה יותר גדולה, הסיפור של הבעלי תשובה וצדיקים גמורים שתכף נגיע אליו. מתוך העיכובים הגדולים, תפעול בכוח עז וחזק מאוד, ותהיה מהמינים הנבחרים של התשובה. זה מהסוג הטוב. החותרים את המחתרת לקבל את תשובתם של בעלי התשובה שאינם ראויים להתקבל כמנשה וחבריו. הרי אפילו מנשה המלך בעצם לא היה ראוי לא הייתה ראויה תשובתו להתקבל אחרי הרשעה הגדולה שהוא הגיע, ובכל זאת התקבלה. בגלל איזה מין סופר כוח תשובתי כזה, כמו שאנחנו מתארים עכשיו, זה יהיה מהסוג הזה. איזה? הסוג של תשובה של אנשים שעושים תשובה על דברים שמעקמים את התשובה באיזשהו אופן אבסורדי. ואיך אמרנו, הסברנו? על ידי זה שפשוט דבקים בתשובה. על ידי זה שפשוט דבקים בתשובה. אני שם לב שאני כל כך מתלהב לפעמים בשיעורים האלה שאני פשוט לא מדבר ברור. לא מדבר ברור. וכשם שבמקום שבעלי תשובה עומדים, שם אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. זה הביטוי הידוע בחז"ל, עכשיו הוא מחדש חידוש. כן, במקום שבעלי תשובה ששבו אף על פי שבידם הדברים המעכבים את התשובה עומדים, אין בעלי תשובה פשוטים יכולים לעמוד שם, שהם נחשבים לגבי אותם בעלי התשובה שבאו לשוב ובידם הדברים המעכבים את התשובה, כמו צדיקים גמורים לגבי בעלי תשובה. הכל הולך ביחסי. היחס בין צדיק גמור למטה, thumbs down, לבעל תשובה, thumbs up, זה אותו היחס בין סוג כזה של בעל תשובה ששב למרות דברים שבעצם הוא היה אומרים לייאש אותו מתשובה בכלל, ובכל זאת שב, לגבי בעלי תשובה, אז הם נחשבים כמו צדיקים גמורים, שזה thumbs down, זה לא לייק. כי הם סתם צדיקים כאלה, עשו תשובה, בסדר, נו, הפסיקו לראות טלוויזיה בשבת, נו גם כן. אני צוחק, כמובן, אין לזלזל בשום דבר, אבל כאילו באופן יחסי, זה מי שהצליח לעשות תשובה על דברים שבכלל מעכבים את התשובה. עכשיו עוד חידוש. וכמו שהדין נוהג בתשובה, כן הוא נוהג בתפילה, הוא כל כך התלהב פה בעצמו הרב, כמוני. להבדיל, כן, אבל הוא באמת, גם רואים, זה סוג של התלהבות כזה. שהוא מוסיף פה בתוך הפסקה, מין פסקת משנה כזו, שהסטייה מהנושא. ישנם דברים המעכבים את התפילה, כן הוא נוהג בתפילה, ישנם דברים המעכבים את התפילה, ומי שנדמה לו שכל אלו הם בידו, ומכל מקום הוא אוחז בחוזקה ביסוד התפילה. כאילו אמרו לו, וואלה, תפילה עם מחשבות זרות? לא עולה. ובכל זאת הוא ממשיך להתפלל. לא עושה תשובה על זה, הלוואי, בסדר, אבל זה לא יעזור. אבל הוא עושה תשובה, אז הוא מתפלל, פשוט מתפלל, פשוט. והוא קורא לשם בכל עת, סופו שיסורו ממנו כל הדברים המעכבים, איזה בונוס. ואז אור התפילה הבאה מתוך הדברים המעכבים, הולכו למישרים בחיל גדול בגבורה של מעלה, ומפלש נתיבות להמון תפילות נידחות של עצמו ושל כל העולם כולו. זה עוד יהיה רק קטע שתעלה את התפילות הדפוקות במרכאות שלו, וגם את כל התפילות של כל העולם. והוא הופך להיות צינור להעלות את כל התפילות של כולם. הוא מתקיים בו דווקא,
מן המצר קראתי ענני במרחב יא, בגלל שהוא קרא, בגלל שהוא קרא מתוך המצר, אז הקדוש ברוך הוא עונה לו במרחב, כלומר שכשהוא עונה לו זה הופך את מרחב לו ולכל העולם כולו. השם לי לא הרע, מה יעשה לי אדם? כאילו, גם אותו האדם שיגיד לי, או הקול הפנימי שיגיד לי, זה מהדברים המעכבים. נראה לי על הכל, גם בתשובה וגם בתפילה. השם לי בעוזריי, ואני אראה בשונאיי ניצחון גמור. כמו שאמרתי, לא נורמלי.